שמישהו אחר סוף סוף יגיד משהו אחר. נועם שוסטר אליאסי, שלום. שלום גיא. אהלן, נו. היום אני אדבר על אמריקה, אך אמריקה, המתנה שלא מפסיקה לתת. לנו. לחברה הכי הכי טובה שלה במזרח התיכון, האשטג BFF forever. או לפחות כל עוד זה באינטרס הרווחי אסטרטגי אזורי שלה כרגע. אבל לרגע אחד, כשהקונגרס היה אמור להעביר סכום של מיליארד דולר לפרויקט כיפת ברזל, היו מי שבמפלגה הדמוקרטית פחות התחברו. בוכה. כן יבכו כל אויבינו. ככה. איזה, תראי איזה מנובלת באמת. היא בוכה על זה שאנחנו נקבל... סיוע, להגן על עצמנו. בדיוק, בדיוק. אוקיי. אין גבולות לאנטישמיות. יאללה, שתמות. אוקיי, וואו. היא עדיין בחיים, וזו חברת הקונגרס הדמוקרטית אלכסנדריה אוקסיו קורטז, או כמו שמכנים אותה AOC. לפי אברי גלעד וגם לפי הקריקטורה הזאת של עמוס בידרמן שהתפרסמה בארץ, AOC ניסתה לנטרל את כיפת ברזל. אבל חוץ מאנטישמיות, אולי יש סיבות להחלטה של AOC שלא לרצות לממן מיליארד דולר נוספים לכיפת ברזל, שאפשר שנייה להבין אם רגע נקשיב? הנה למשל סיבה אחת. There is no reason for us to be increasing our military spending and our defense budget when we are not funding child care, health care, housing priorities and the climate crisis here at home. גם כשזה נוגע לתקציב ההגנה האמריקאי, AOC והפרוגרסיבים בעד צמצום תקציב הביטחון כדי להסיט את התקציב לסוגיות של רווחה ובריאות. אפילו אצלנו יש כאלה שחושבים שצריך לקצץ בתקציב הביטחון, ואם זה נכון פה, למה שזה לא יהיה נכון שם? מכירים? עניי עירך קודמים? הנה עוד סיבה להתנגדות של AOC. בעוד שעה קלה יחתם בוושינגטון הסכם היסטורי בין ארצות הברית וישראל. ההסכם הזה יבטיח היקף סיוע ביטחוני חסר תקדים לישראל בעשור הקרוב. זוהי חבילת הסיוע הצבאי הגדולה ביותר שארצות הברית נתנה אי פעם למדינה כלשהי. כן. ב-2016 נתניהו ואובמה חתמו על הסכם שמבטיח שמדינת ישראל תקבל מארצות הברית סיוע ביטחוני בסך 3 מיליארד דולר במשך עשור. אז אולי AOC לא שונאת אותנו כזה אוטומטית? אולי בתור נבחרת ציבור שנלחמת על ביטוחי בריאות, אבטלה ועוד עניינים פנימיים, רגע לפני שמוסיפים עוד 1.5 מיליארד דולר לעוד 3 מיליארד דולר שכבר עברו השנה, היא מרגישה צורך שצריך שנייה לנהל על זה דיון, כמו בדמוקרטיה. כיפת ברזל זה נשק הגנתי. זה לא נשק שישראל תוקפת איתו, זה נשק שמציל חיים. וישראל כל הזמן אומרת, אם לא יהיה את כיפת ברזל, כנראה שנצטרך להיכנס יבשתית או קרקעית לעזה. וזה בעיקר תמיד היה בקונצנזוס בין אמריקני. אני לא מבינה את מי אנחנו סוחטים פה, כשאנחנו מאיימים שאם לא נקבל את הכסף לכיפת ברזל, ניכנס קרקעית לעזה. אולי לא להיכנס לעזה זה אינטרס שלנו יותר משזה של AOC, וכן, היו לה גם טענות מהותיות יותר כלפינו כמו זה שהיא רצתה לדון בכך שכמו שדואגים לביטחונם של ילדים ישראלים במיליארדים, יש כאן גם ילדים פלסטינים שמגיעה להם הגנה, וגם אם לדעתכם זה אנטישמי ולדעתי זה ממש לא, מי יודע? אולי יום אחד בלי המימון הצבאי המטורף הזה, לא יודעת, ננסה לחשוב על איך עושים שלום ופותרים את הסכסוך ולא להתעסק בדמעות של אמריקאים. אוקיי,